תודה רבה, רועי. בוא תשאר איתנו כי השיחה הזאת קשורה לאותו נושא. עורך דין שגית פרץ דרעי היא פעילה חברתית ופוליטית בבית היהודי. אגב, בירושלים כבר ממתין לנו פרופסור אברהם דיסקין, ראש בית הספר למינהל ממשל ומשפט, שערי משפט, והוא גם כן התחרז עם השיחה שלנו כאן, אבל בהקשר מעט שונה. את, גברתי, פעילה במפלגה של נפתלי בנט, סליחה, אני טועה, בבית היהודי. בבית היהודי. אבל, ומה עמדתך כלפי פרשת אוחנה? אני אפתח ואגיד שהפרשה הזאת מצאה אותי באופן אישי במקום מאוד קשה. אני פעילה בבית היהודי, אני גדלתי בפריפריה, ואני רואה את עצמי שייכת בצורה שווה. אין מקום כזה שקוראים לפריפריה. אין, חס וחלילה. איזה מקום זה? במושב. מושב תירוש, זה מושב של עולים ממרוקו. איפה? זה באזור בית שמש, עמק האלה. מושבים, מושבי שנות ה-50. והדואליות הזאת של להיות שייכת גם לפריפריה, גם למזרחים, בואו נשים את המילה הזאת על השולחן, וגם לציונות הדתית, שמה אותי היום במצב ולא פשוט בכלל. אני חושבת שהציונות הדתית ראתה את עצמה תמיד כקרובה מאוד לציבור המסורתי. יש איזושהי תמה כזאת בציונות הדתית שאני מכירה אותה מאז שאני זוכרת את עצמי, שאם יש ציבור שקרוב אלינו זה הציבור המזרחי המסורתי. והציבור הזה קרוב אלינו כי הוא ציבור לאומי ברובו, מצביע בדרך כלל למפלגות ימין מרכז, עם קרבה לדת ולמסורת, לכאורה זה השידוך המושלם. כן, נכון? מנחם בגין פיצח את זה. מנחם בגין פיצח את זה, למרות שהוא לא היה מסורתי. ולכאורה שילוב עם הבית היהודי, עם המפד"ל, עם הציבור הדתי-לאומי, אמור להיות שילוב קלאסי. שני הצדדים אמורים להיות מרוויחים מהעניין הזה. למה לא אומרים לדבק טוב? מה הסיבה שזה לא עובד? אני חושבת שהימים האלה, היומיים שלושה האחרונים, חשפו בעצם את למה הדבק הזה לא נדבק כל כך טוב, למרות שלכאורה על הנייר הוא נראה קלאסי. הציבור הדתי-לאומי הוא אליטה. הוא אליטה אידיאולוגית, שהפכה להיות גם אליטה כלכלית, תרבותית, ב-20 שנה האחרונות, אני חושבת. והציבור המזרחי המסורתי הוא לא אליטה. ושאלת למה את איילת שקד כן, למה את ינון מגל כן. כי משיכון בבלי בתל אביב ולא מתירוש. ואת אלי אוחנה לא. כן. כי אנחנו יכולים להוריד גורמים מהמשוואה. אבל יש גבול כמה גורמים אפשר להוריד בלי שהמשוואה תתמוטט לגמרי. אז אתה יכול שהיא תהיה חילונית, או לא מספיק דתי, או מאוד לייט, אבל אם אתה מכניס לשם גם, אם אתה הייטקיסט מספיק, אם אתה עשיר מספיק. ואם שמו של אוחנה היה ברקוביץ', והוא היה גם כן בן לשכונת עוני, אבל אשכנזית, מסורתי, אבל אשכנזי. אני חושבת שזה היה קשה פחות. כן. אני חושבת שהאלמנט המזרחי הוא בהחלט אחד מהאלמנטים הבעייתיים. שחקן הכדורגל אייל ברקוביץ' גם לא היה מקבל את אותה שטיפה שקיבל אוחנה? לא באותה מידה. לדעתי לא באותה מידה. יש תיאוריה, והתיאוריה היא טובה, והיא הוכחה, שככל שקהילה היא חלשה יותר, יש לה קדושים ושעירים לעזאזל רבים יותר. כלומר, קל לה יותר לקדש איזה רב גדול, ויותר קל לה למצוא שעירים לעזאזל. עכשיו, המסורת הדתית היא מסורת סטגלנית, בדרך כלל. בכל המפלגות. את רואה במפלגות החרדיות, יש ש"ס ויש אגודת ישראל, ויש פועלי אגודת ישראל, ויש חסידים ויש מתנגדים, ואיש איננו יכול לשבת עם רעהו אלא בקושי רב. זאת הסיבה. זאת הסיבה? גם המפד"ל היא כזו. אני לא חושבת שזאת הסיבה. קצת פחות, אבל היא גם כזאת. אני לא חושבת שזאת הסיבה. אני כן חושבת שהשריון של אוחנה חשף את הגבולות שהמגזר יכול להתמודד איתו. אני חושבת שעצם השריון היה בעייתי, שההתמודדות עם השריון לאחר שנעשה הייתה מאוד בעייתית, הרבה דברים שליליים נחשפו כאן, אבל הציבור הדתי-לאומי זה הבית שלי, וחינכו אותי שאנחנו עושים חשבון נפש ומשתפרים. אז אולי זאת ההזדמנות שלנו לעשות חשבון נפש ולהשתפר. תודה רבה. פרופסור אברהם דיסקין.